בוקר טוב, שלום וברכה, מה שלומכן? איזה כיף לראות אתכן בעוד סרטון. ואז הפעם אני רוצה להראות לכן דווקא קשירה מאוד מאוד מעניינת לכל מי שצריכה בסיס בצבע לבן. אמרתי מצד אחד, או שאני אקח בסיס בצבע לבן ויהיה לכם את הסרטון הזה, או שאני אלתר, כי לא לכל אחת יש את הבסיס בצבע לבן. למה אנחנו צריכים בסיס בצבע לבן? למטפחות בהירות, למטפחות שמנת, לבנות, לכל מיני מטפחות שהן ככה יותר משתקפות לנו על בריטון, שהוא בעצם, רגע אחד, על בריטון שהוא כהה ורואים את הצבע שלו, ואז אנחנו צריכים בעצם שהוא יהיה יותר בהיר, בשביל שזה לא יהרוס לנו את הצבע, ובמיוחד עכשיו לתקופת החגים, שאנחנו יותר שמים מטפחות בהירות, אז זה יכול להיות אחלה סרטון. אז בואו נמשיך. מה שיש עליי כמובן זה הבריטון עם הסרט מונח לקם מהשיער ומהמטפחת, סרט הכי נוח, כל כך כל כך יציב, לא גדול מדי, לא קטן, לא לוחץ, זה הכי חשוב שלא עשינו כאב ראש, אבל מצד אחד מאוד מאוד יציב וזה הכי חשוב, כי אז כל הקשירות יושבות לנו הרבה הרבה יותר טוב. אוקיי, הנפח של הבריטון, הנה הקוקו שלי נמצא כאן והנפח הוא גבוה, אפשר להוריד אותו, אפשר להנמיך אותו, אוקיי? אני רוצה לעשות אותו הפעם גבוה, כי זה יותר מתאים לי לקשירה, וגם אני אגיד לכם, אני ממש השמנתי בפנים, אז הקשירה הגבוהה יותר נותנת לי כזה מראה יותר פתוח ואצילי, ויותר, איך אני אגיד לכם את זה, ארוך כזה, יותר, יותר כזה פותח את הפנים, מאשר קשירה נמוכה, שזה יותר כזה סוגר ויותר משמין, אז הקשירה הגבוהה נותן יותר נוכחות לפנים יותר מלאות, את הסרט, את הסרט נפח אני שמה על הבריטון ככה בצורה כזו מאחורה, או שאני קושרת אותו או שאני מלפפת אותו, כל אחת מה שהיא אוהבת בצורה כזו. הנה, אוקיי, מקסים. עכשיו אנחנו לוקחות את הבסיס הבהיר שהוא בעצם חולצת בסיס. אוקיי, אני אמנם הראיתי לכם סרטון של חולצת בסיס, אבל עכשיו אנחנו נראה את זה בתור בסיס. מה שאני עשיתי רגע, אני אחזור על זה, זה חולצת בסיס שאני בעצם קיפלתי לה את השרבולים. הנה, אוקיי? בצורה כזאת, ככה. ואז אני מניחה את זה בצורה כזו. ובעצם נוצר לי כאן איזשהו סימן. וואי, באמצע הסרטון פותחים לנו כאן, ואני מקווה שהם שנייה יפסיקו עד שנסיים את הסרטון. הנה, סידרתי את זה. ואת שני הקצוות האלה אני מסדרת כזה ככה למעלה. אחת ושתיים. אופה, אופה, אופה. רגע, החליק לי. הנה, אחת ושתיים. פפתי את זה פה אחורה. כל השארית הזה תכניסו לתוך הבריטון. בעצם זה אפילו עכשיו מטפחת בפני עצמה, אבל המטפחת היפה שרציתי להראות לכם זה המטפחת שיפון נקודות שהיא נמצאת לנו גם באתר. אז רגע אחד, מה הצד שלה? יש לה צד של נקודות בהירות, צד של נקודות כהות, אז אני מקפלת לצד של הנקודות הכהות. בבקשה תפסיקו רגע. ככה, ולקשירה גבוהה, הנה, מהמם, אחד, שתיים, ואת השארית הזו אני מכניסה פנימה, זה יצא לי קצת ארוך, אז אחד, ושתיים. הנה. זה הכל. כל זה אני מכניסה לי פנימה. וכאן אני קצת פותחת את אלה. ויוצרת את המראה המושלם הזה. יאו, זה כל כך יפה. זה הכל, זה המטפחת, מקווה שאהבתם את המטפחת ואת הבסיס ואת הרעיון ואת הסרט נפח והבריטון, והכל ניתן לרכוש באתר שלנו. אז נתראה בסרטונים הבאים, אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ביי ביי. אוקיי, הנה הופעה,
אני המטפחת המאממת, פתאום אני שמה לב שאני מאוד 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 חגיגית, אבל אני אוהבת שילוב של השמנת והשחור והנעל השחורה. אמנם זה מאוד מאוד חגיגי, אבל כל יום הוא חג, וכיף להתלבש יפה, ולהתאפר, ולהתגנדר, זה עושה מצב רוח טוב. ואני לא הולכת לשום מקום חוץ מלעשות בניית ציפורניים, כי אני לא יכולה לעמוד מעל חצי שעה, אבל נחגוג את היום הזה, למה לא? ביי.